בריף 2019, כל הקמפיינים, כל הספינים, כל המניפולציות, הכל כאן אצלנו בחצי השעה הקרובה. שלום רביב יצחקי. שלום רועי. מנהל אסטרטגיה ותוכן פוליטי ופרסומאי ותיק, ותיק, ותיק. רביב, זה היה השבוע שבו החברים נתניהו וגנץ הורידו את הכפפות, ואם חשבנו שהמערכת הבחירות הזו תהיה מכוערת, אז הנה ההוכחה, היא מכוערת. היא לא נורא מכוערת לטעמי. ביבי עשה שגיאה גסה, גנץ עשה, אני חושב, בדרך כלל טוב, פה ושם קצת שגיאות. מי שצריך להוריד את הכפפות, וטבעי שיוריד את הכפפות, זה גנץ, ומי שאסור היה לו להוריד את הכפפות, זה ביבי. והוא מבועת, רואה את יער בירנם, שם מקבט, צועד לקראתו וסופו קרוב, ומאבד את ההשתונות ועושה טעות מרה מאוד לדעתי. אני לא יודע, אני מסוקרן מאוד כמו כולם מההתבטאויות של גנץ, מאוד מאוד מדודות בסך הכל בכל הקמפיין הזה, שלוש התבטאויות ציבוריות, שני כנסים שהוא עשה בישראל, ונאום אחד לא מוצלח מדי לפחות בעיניי בוועידת מינכן, ומהדברים שראינו לפחות באירוע אתמול, באירוע אמש, שבו הוא מציג את חברי הרשימה שלו, משהו שם מתערער, הרבה פחות קול, הרבה יותר אגרסיבי. יכול להיות שהאגרסיביות הזאת דווקא טובה, בהיותו טוען לכתר, הוא צריך להיות תוקפני, הוא לא יכול להיות, הוא לא צריך להיות הממלכתי. מי שצריך להיות ממלכתי זה המלך ביבי. עכשיו, מה שביבי עשה כשהוא תקף את גנץ, שכל הקמפיין שלו בעצם, הוא לקח את גנץ שהיה מועמד, בין המועמדים, אולי בכיר יותר. וסימן אותו. משך אותו לגובה שלו. עכשיו פתאום יש שני מועמדים בעלי סיכויים שווים או איכויות שוות, והדיון הוא מי מהם יותר חייל גיבור, מי מהם הרג יותר ערבים, מי מהם יותר שכב ומערבים. זה לא התחום שביבי היה רוצה להתחרות בו עם גנץ, כי שם גנץ כנראה עדיף עליו. טוב, בוא נראה חלק מהדברים שגנץ יורה אתמול בהצגת הרשימה. בוא נראה. כאשר אני שכבתי בתעלות הבוץ עם חייליי בלילות חורף קפואים, אתה בנימין נתניהו עזבת את ישראל כדי ללמוד אנגלית ולתרגל אותה במסיבות קוקטייל מפוארות. בימים בהם פיקדתי על יחידת שלדג במבצעים מסכני חיים במדינות אויב, אתה בנימין נתניהו פילסת את דרכך באומץ ובנחישות בין עמדות האיפור באולפני הטלוויזיה. בשעה שאני הכשרתי דורות של מפקדים ולוחמים, אתה לקחת שיעורי משחק בסטודיו בניו יורק. לא יודע. אתה יודע, בנימין נתניהו הוא קצין בסיירת מטכ"ל, הוא נפצע בשירות הצבאי, נזכיר, הוא גם אח שקול כמובן, לאחד נקרא לזה המפורסמים ביותר מבין חללי צה"ל. הקמפיין הזה של בני גנץ שאומר, רגע, אתה ג'ובניק אפס, כשאנחנו שכבנו במערבים, אתה תרגלת סאונד בייטס בניו יורק? זה לא מתרומם לי, רביב. אני מסכים איתך, אני חושב שזו טעות של גנץ. הוא היה צריך לכבד את ביבי, הוא היה צריך לתת לביבי כבוד של לוחם וחייל, והכל בסדר, אבל אני הרבה יותר. אני חושב שזאת הייתה גישה שהייתה מתקבלת הרבה יותר טוב, כי הם עובדים על אותו קהל. ובקהל הזה, אם השמצת את ביבי ובאת ואמרת, עכשיו אני לא טוב. אבל אם אמרת, ביבי נהדר, אבל אני יותר נהדר מביבי, אז עשית יותר בחוכמה. אני חושב שזה לפסוס קטן בדרך של גנץ, ובסך הכל מי שכן עשה, הרי מי שהתחיל, ביבי התחיל. אז אתה אומר, ביבי התחיל, בוא נראה איך הליכוד התחיל את המהלך הזה. עובדה. בני גנץ תמך בהקמת מדינה פלסטינית ובהפקרת ביטחון ישראל בידי כוח רב-לאומי. ב-2013-2014 הפעיל נשיא ארצות הברית ברק אובמה לחצים להקמת מדינה פלסטינית ולנסיגה ישראלית לקווי 67, כולל נסיגה מסוכנת של צה"ל מבקעת הירדן. בני גנץ הכין יחד עם אנשי אובמה תוכנית לנסיגה ישראלית כמעט מוחלטת מיהודה ושומרון. עובדה. ראש הממשלה נתניהו גילה על תוכניתם של אנשי אובמה וגנץ, התנגד לה בתקיפות, הורה לגנץ לחדול מיידית ובלם את הלחצים מצד אובמה. עובדה, גנץ תמך בהסכם הגרעין עם איראן. But I also see the half full part of the glass here, of keeping away the Iranians for 10-15 years. עובדה, נתניהו התנגד להסכם הגרעין, נאם בקונגרס האמריקאי, שלח את המוסד לטהרן להביא את ארכיון הגרעין, ושכנע את הנשיא טראמפ לסגת מההסכם ולהטיל סנקציות על איראן.
כן, רוצים שם בליכוד לשכנע אותנו, אולי לשכוח את זה שגנץ בסך הכל היה הרמטכ"ל של נתניהו, ובזמן אמת הוא החמיא לו מאוד, אבל הם הצליחו לגרור את בני גנץ, אפשר להגיד לקרב בוץ הזה. ההצלחה לכאורה זה שהם באמת הצליחו לגרור את גנץ, וגנץ עשה פה טעות קטנה, אבל הטעות היותר גדולה היא של ביבי. א', הוא משתמש במותג של אהובת נפשו אילנה דיין, וזה מצחיק בהקשר הזה, אבל זה הפרט הקטן. צריך להסתכל על קהל המטרה שביבי פונה אליו. הקהל שמבחינתו מסכן אותו, זה אותה קבוצת אנשים של מצביעי ליכוד, אינטליגנטים, ישרים, הגונים, שכשעולה השאלה ביבי עם כתב אישום, האם אתם איתו? הם אומרים לא. הם המסכנים אותו. אותם אנשים מסתכלים על הסרט הזה ואומרים, זה הרשתויות. גנץ לא תמך במדינה פלסטינית, וגנץ לא עבד עם אובמה וכולם. והם יגיעו מהר מאוד למסקנה שביבי מלכלך והופך לבוגדים ושמאלנים את כל המינויים שלו. את מפכ"ל המשטרה, את היועץ המשפטי, את כל עדי מדינה שסביבו, שהם בסך הכל היו הלשכה הכי קרובה שלו. אז אחד משניים, האנשים האינטליגנטים יגיעו למסקנה, או שהוא לא שולט בעניינים, מוכרים וקונים צוללות תחת עיניו, ומוכרים צוללות זהות למצרים. אתה יודע, הנושא של הצוללות בכלל לא צף בינתיים, וגם הנושא של הצוללות קרה בקדנציה של בני גנץ ושל נתניהו. אכן. רביב, אתה יודע, ראיתי השבוע את הנאום של בני גנץ במינכן, נכון, חדר צדדי, לא בדיוק הבמה המרכזית, לא בדיוק הפודיום המרכזי, נכון, הוא גם, נקרא לזה, הלווה. כמה שורות מנאומים קודמים של נתניהו. זה כמו שאיוונקה, איוונקה הלוותה. כן, ממישל. זה לא היה נאום רע, בוא נראה רגע קטע קצר ממנו ונמשיך עליו. As the IDF former chief of staff, I saw first hand what is really happening in Iran. You have just heard foreign minister Zarif. Do not be deceived by his eloquence. Do not be fooled by his lies. President Rouhani, on my watch, there will be no Chamberlain-Munich agreement with your vicious regime. On my watch, Iran will not have nuclear weapons. לא בטוח שבדיחות צ'מברליין, כשאתה נועם במינכן, זה איזה רעיון... לא מזהיר. זה רעיון מוצר. שמע, הוא נראה טוב בחליפה, אנגלית סבירה, אבל אם הייתה פה איזה בשורה, והנה ראינו פה איזה מדינאי דגול, הטעות היא, במותגים אנחנו קוראים לזה מיטו. הוא פה עושה מיטו על ביבי, מה שביבי זה גם אני. טעות. הוא צריך להיות יותר טוב מביבי במקומות שהוא בהם יותר טוב. הוא גם לא מבדל את עצמו. הוא לא, בדיוק, הוא עושה מיטו, אני כמוהו, אני הנאמבר 2, אני הטוען לכתר, אבל לא, מה שאני אומר זה לא, אני לא יותר טוב, אלא אני אותו דבר כמוהו בנושא הזה. משימתו להסיט את הדיון מהמקום שביבי מלך בו, למקום של השחיתות, למקום של החוסר יכולת ניהול, למקום של דברים שקורים מתחת אפו, ואו שהוא לא יודע או שהוא מושחת, זה אחת, אין אפשרות שלישית, ואם הוא לא יודע זה חמור מאוד. זה פרשת ריגול, פרשת צוללות למצרים, והוא לא יודע משום דבר. לא דיווחו לו, אין מוסד, אין שבק, אף אחד לא אומר לו מה העניינים בכלל. רביב, כמה אתה נפעם, המום, אולי בכלל לא מחזרתם של הגנרלים? ישראל צועדת פה לימי האופוריה של 67 והלאה. אני חושב שהם לא כל כך אלוהים, והדבר הכי מעניין שדווקא המפלגות הלאומיות, הלאומניות הייתי אומר, פוגעות במוסד הזה של הגנרלים בשנייה שהם בצד השני של המתרס הפוליטי, ואנחנו רואים שכל ראשי המוסד הופכים לשמאלנים, כל ראשי השב"כ, כמו שדוד ביטן אמר פעם, אפילו אצלי הוא אמר, הם נכנסים בצורה אחת, כן, הג'וב הופך אותם לשמאלנים בצורה שונה. תשמע, אנחנו מספיק מבוגרים כדי לזכור שפעם מפלגת העבודה הייתה מפלגת שלטון, המצב שלהם בסקרים לא מזהיר, וגם הקמפיינים מתחלפים די מהר. עד לפני כמה שבועות זה היה אבי גבאי, אבי גבאי, אבי גבאי. עכשיו במפלגת העבודה נזכרו שיש כברת, והם מנסים בסרטונים הוויראליים להציג אותה כמה שיותר.
נורמלי להצביע ליכוד. לא נורמלי לתמוך בחשוד ביבי שהעדיף לממן את החברים שלו מקיסריה במקום למגן את הנגמשים בצוק איתן. נורמלי לשמוח שיש לנו מאגרים אדירים של גז טבעי. לא נורמלי שהטייקונים מרוויחים איזה מיליארדים ואנחנו אפס. נורמלי להשקיע בפריפריה ולדאוג לשוויון. לא נורמלי להעמיק את הפער בין ערי הפיתוח ליהודה ושומרון. לא נורמלי לא לתת תה לאמיר פרץ לפני שהוא מקריין, הוא חורק שם כבודו. מה? צרות מאוד. בדיוק. אפקטיבי? יכול להציל משהו מהספינה השוקעת? אני חושב שזה פתטי, לצערי, נגיד ככה. הכי פתטי בזה זה השימוש המתנשא בנורמלי ולא נורמלי, לא חשוב כלפי מה, כי ההתבטאויות הישנות של המפאיניקים זה אנחנו שפויים, מי שבצד השני לא שפוי. אנחנו יודעים מה העניינים הם. להגיד לא נורמלי על הצד השני, לא טוב. למרות שפה זה בדקויות, לסווג אני נורמלי, הוא לא נורמלי, זה דבר רע מאוד. בשאלה שאתה שואל, זה גבאי עוד פעם, בייאוש. יורה לכל הכיוונים. הוא יורה לכל הכיוונים, עושה איזה בקרת נזקים, מנסה למזער. שלי חימוביץ' מדברת שם על מתווה הגז, לא בשביל משהו, אבל זה נושא בכלל על השולחן עכשיו. אי אפשר. כמה חוסר רלוונטיות אפשר? תשדיר פוליטי, לטעמי קמפיין פוליטי, צריך להיות על נושא אחד. ברגע שבתשדיר אחד של שניות ספורות אמרת זה וזה וזה וזה, איבדת פוקוס, לא יודעים מה אמרת, רק זוכרים שהמשונים האלה... מה שמכונה גם זה וגם זה, זה לא זה ולא זה. נכון. טוב, אז זה נורמלי ולא נורמלי, זה מה שנשאר, ואומרים מה הם אומרים לי שאני לא נורמלי, לכו לזה זה. אלה היו החברים ממפלגת העבודה. אביגדור ליברמן מראה סימני חיים, גם ברשת, גם בסקרים, וחוזר בעצם להלום באויב שהוא הכי אוהב, הערבים. אני רואה שיש לך תואר שני ביחסים בינלאומיים. כן, נכון. ומה עשית לפני התואר? לפני התואר אני עזרתי להוציא שלושה ביגועים, דקרתי חייל, נכנסתי לכלא, עשיתי תואר ראשון ושני, על חשבון חיים. התנהגתי למופת ואני כולי שליש. הוא אולי שחקן, אבל בלעדינו התסריט הזה היה חלק בלתי נפרד מהמציאות. הוא אולי שחקן, אבל אני לא מסוגל לדקלם משפט אחד שלו מפרומטר, אבל אני אגיד שלפחות בקבוצת המיקוד סביבי, במשרד, חברים, הסרטון הזה דיברו עליו. בסרטון הזה יש משהו קריאטיבי נגיד, יש בו רעיון, יש בו נועזות, יש בו אביגדור ליברמן מרעיין מחבל, יש פה משהו מיוחד. יש פה גם איזה ויץ. כן, כן, אני אומר, קריאטיבית יש פה משהו מאוד מאוד מיוחד. פוליטית, השאלה, עידן הפייק ניוז, כמה אנשים יכולים להגיד דבר אחד, לעשות דבר אחר, שום קשר בין הדברים שהם עושים, אנחנו רואים שזה עובד. זה עובד בארצות הברית, זה עובד בישראל, עד כמה זה עובד? האם אפשר לשקר את כל האנשים כל הזמן? כנראה שלא, ובאיזשהו שלב זה יתרסק. בעיניי ההישג הכי גדול של אביגדור ליברמן בינתיים בקמפיין הזה, זה שכמעט לא מדברים על הקדנציה שלו כשר ביטחון, וזה הישג שלו. זה הישג שלו למצער, כי אם הוא היה מועמד רלוונטי מסכן את מפלגת השלטון, היו מהר מאוד עולים על זה, כמו שמדברים על בני גנץ שעשה מדינה פלסטינית עם אובמה. אבל כנראה שהם לא סופרים את ליברמן, וזה זה הסבר להישג. אם יתחילו לספור אותו, ירדו עליו מהר מאוד. לא נתחיל באימורים, אבל לדעתי הוא יפתיע. רביב יצחקי, תודה. תודה רבה שבאת לאולפן. תודה. היה כיף גדול. גם לי. אנחנו ממשיכים עם הימין החדש שמנסה להראות סימני חיים, קצת פחות מדברים עליהם, ובנט ושקד רוצים שהפוקוס יחזור אליהם. הנה. מי מינתה מעל 330 שופטים ו-40% מבית המשפט העליון? בואי, מי היחיד בתולדות המדינה שיחזיר לכלא מחבלים שכבר שוחררו? בוא, מי הקים יחידה למאבק בגזענות נגד יוצאי אתיופיה? בואי, מי הקטין את מספר התלמידים בכיתות? מי פתחה את הארכיון של חטופי תימן? בואי, מי עצר את ראש הממשלה מלתת פה תושבות לעשרות אלפי מסתננים? מי מצא את עצמם בסוף במקום השני, אחרי שחשבנו שאולי היא תהיה במקום הראשון? בשס אנחנו רואים ממש תופעה חדשה, היינו כחולמים, לא עוד מרן על השלטים. בפעם הראשונה אריה דרעי שם את נתניהו ככוכב הקמפיין. הרי אין פה ספק שבן אדם רימה, שיקר. קבלת מתנות בהיקף כה רחב
לאורך כל כך הרבה זמן איננה עומדת בציפייה. אם היועץ המשפטי לממשלה מחליט על שימוע, ראש הממשלה לא יוכל לתפקד. והנה התחדשה השותפות הזו, והיא שותפות מופלאה, ואני רוצה להודות לך על השותפות הזו, היא אמיתית. לא יודע לגבי ההתרה, ולא יודע לגבי יושנה. אם אנחנו לוקחים עוד ימינה, אלה לא החרדים המזרחיים, אלא החרדים הלאומיים, גם שם מנסים לשכנע אותנו שביחד, ביחד זה עדיף. הולכים שלובי יד ומאמינים שאפשר להביא פוליטיקה חדשה. הרוח הגדולה שיוצאת מהחיבוק הגדול שאני קיבלתי מהרב רפי, תדביק אתכם. דרך של אהבה, דרך של אחווה, דרך של ראות, דרך ששמה את כל האגו בצד. אולי די כבר עם האגו בצד. לנו במערכת התוכנית, הויזואליות האלה הזכירו קמפיין אחד, אהוב במיוחד, עם ג'ינגל אחד, זכור במיוחד, משנת 92. אולפן שלם פה שר את הג'ינגל הזה, רק כדי ללמד שא' היה אז רק ערוץ אחד, ומה עוד יכולנו לראות, והדבר השני זה שזוכרים, זוכרים ג'ינגלים טובים. עכשיו אנחנו שמחים לצרף אלינו את הפרסומאי, מגיש הרדיו מרדיו גלי ישראל ורדיו דרום, נועם פתחי, שלום. שלום, שלום. אנחנו רואים הרבה מאוד מוצרים כאלה, אתה יודע, מאוד פרסומיים, אבל יש כאלו שלוקחים את זה דווקא לכיוון השני. הם רוצים להראות לנו את הפוליטיקאים שלנו בנעלי בית, להיכנס לסלון. עד כמה הדבר הזה, לפחות מבחינתך, בעין מקצועית, הוא באמת אפקטיבי ויכול לשנות את הדרך שבה הציבור מסתכל על פוליטיקאים שהרבה פעמים הם לא בדיוק בקונצנזוס? קודם כל זה חשוב, זה נורא תלוי באיזה פוזיציה נמצא הפוליטיקאי. אני מניח שאתה מדבר, נגיד, לדוגמה על הסרט של בצלאל סמוטריץ' שהוא הוציא לאחרונה. כן. על זה אנחנו מדברים. בצלאל סמוטריץ' מקבל בעצם מפלגה, יורש מפלגה, והוא רוצה להתנתק מהסמוטריץ' של מצד הבהמות ושל היולדת הערבייה. רוצה קצת יותר ממלכתיות, להיראות מנהיג גדול, ועשה לעצמו סרט שאובמה היה עושה לעצמו. כן, נכנה את זה סרט, היי, אני נורמלי, בוא נראה את זה רגע, פתחי. אני נשוי לרויטל, אבא לשישה ילדים שגדלים כאן בטבעיות, בקדומים, בגבעת רשי. חשוב היה לנו, לאשתי ולי, להישאר כאן, לבנות כאן בית, לגדל כאן את הילדים, ולדעת שהבסיס שממנו שנינו יוצאים כל בוקר לעשייה, הוא בסיס כזה שמחבר תורה לארץ ישראל, מה שמאפשר לנו, אני חושב, כאנשי ציבור, לשמור על שפיות. זה בדיוק היכולת לחזור אל הפינה הרגועה והשקטה והחמה של הבית. אני משתדל להוציא את הילדים בבוקר מהבית, למסגרות, לגנים, לבתי הספר. שוב אנחנו אנשים רגילים. אוי, הוא היחיד שמגייץ בבית, וברבע לשמונה הוא מנגן גם בגיטרה וגם בטופים. פתחי, זה אמין? קודם כל, אני חושב שהסרט הזה הוא אמין. אני יודע שהוא נורא נוח. אנחנו חיים בעולם של תיוגים ורוצים להשאיר את בצלאל סמוטריץ' במקום הזה, איפה שנוח לעשות לו דלגיטימציה, והקיצוני, והיה לו בעבר, באמת, הוא נתן לנו סיבות לעשות דבר כזה. אבל בצלאל סמוטריץ' הוא גם בן אדם נורמטיבי, הוא איש משפחה, והוא עכשיו יורש, הוא ראש מפלגה, בטח מפלגה שציבור שלם מסתכל אליה, ואין ספק שהיועצים שלו אמרו לו, בוא נעשה
סרט אחד שסוף סוף שם אותך גם כאיש משפחה, כבן אדם נורמטיבי. אבל סמוטריץ' הרי לא מנסה לשכנע אותי להצביע עבורו או צ'קמותי. יש לו איזשהו בייס, אתה יודע, קצת ימינה, קצת שמאלה, והשאלה אם הם מתרשמים מזה שהוא רץ בבוקר, עושה לעצמותי, או שהם אומרים, רגע, זה בכלל לא בצלל שאנחנו אוהבים ומכירים. זה לא בדיוק הפעולות שהוא עושה, אבל זה נקרא סרט מועמד מוביל, סרט מנהיג. מראים אותו, הוא גם עושה ספורט, הכל כמובן דברים חיוביים, הוא גם איש משפחה, הוא לא רק האיש הפוליטי הזה, יש לו גם נשמה, גם ערכים, ועשו לו סרט גדול, מה שנקרא, אתה רואה גם את ההשקעה בהפקה, אתה רואה כן, זה נראה טוב. את כל הלוקיישנים, זה נראה טוב, כן, ובצלאל סמוטריץ' עד היום בפוליטיקה, לא קיבל דבר כזה. אני לא מתפלא שהיועצים אמרו לו, בוא, פעם אחת ולתמיד, בוא נעשה סרט תדמית. כמו שעושים למוצר, כמו שעושים לגוף. כן, טוב, אז סליחה שאנחנו נשארים בימין, אבל מי שעוד מבקש דימוי קצת אחר, הוא מנהיג מפלגת זהות, משה פייגלין. בוא נראה את הסרטון שלו. אני לא מגדיר את עצמי כדתי. לא. כששואלים אותי מה אני בדיוק, אני חושב שההגדרה הכי מדויקת זה יהודי. אף שמשה פייגלין מגדיר את עצמו מועמד להנהגת המדינה, הרקע העממי שממנו צמחה מנהיגותו ממשיך לאפיין את אורח חייו. אנשים פוחדים כי מבינים את מה שאני אומר בהקשר הדתי. ולא מבינים שיהדות זה בכלל לא דת. שהתורה והמצוות זה חלק מהמכלול התרבותי של היהדות. פתחי, רק נגיד שמדובר כן. ממש בתמצית של התמצית, מדובר שם בחצי יצירת דוקו על פייגלין, מהחביתת עין שהוא עושה דרך בערך כל אורחות חייו. זה עובד, אתה יודע, אנחנו היום כבר לא מזהים כל כך את פייגלין כמנהיג מנהיגות יהודית, וכאיש שחסם את מדינת ישראל במהלך המאבק נגד אוסלו, אבל פעם הוא היה הדמון הגדול של הימין. אני חושב שזה אותו, גם פייגלין עובר את אותו תהליך, פייגלין רוצה, הוא גם לא נכנס, הוא רוצה להיכנס לכנסת, הוא מבין שהוא לא יכול ללכת רק על אנשי, מה שקוראים להם ברשתות, קאט זהות, רק האנשים האלה שבאמת התחברו למסרים על הקנאביס בשיתוף המסרים הדתיים. הוא צריך לייצר משהו שהוא יותר גדול, יותר ממלכתי. הם לא יכולים לחמוק מזה, כי בסוף מועמד שאתה הולך להצביע לו, הוא כמו מותג שאתה קונה. אתה כן רוצה שהמותג שלך יהיה נחשב, שהוא יהיה נחשק, שהוא ישדר חיוביות. אתה יודע, אז בסוף התחנה הזאת שבה אתה עושה סרט כזה, היא תחנה חשובה. את כל מה שיש לפייגלין להגיד בכל המגוון הנושאים, גם מי שקרא את המצע ולקח חצי שנה חופש לקרוא את זה, עברנו. עכשיו צריך את הסרט. אני בתור מי שעושה סרטים כאלה, מקבל את הפניות האלה כל הזמן, במיוחד אצל מועמדים שבתקשורת ובהרבה חלקים בציבור, נחשבו לאנשים בעייתיים או קיצוניים מדי. מתישהו הם רוצים, הם באים ואומרים, תן לי סרט תדמית, תן לי סרט חיובי, פוזיטיב. טוב, עכשיו אני גם רוצה לנצל את העובדה שאתה פרסומאי בכיר, ואיש שיודע דבר או שניים גם בתחום המוזיקה. אחרי ששמענו את השיר מעורר סימני השאלה של בני גנץ, מי שהצטרפה לחגיגה היא מנהיגת מפלגת גשר, אורלי לוי אבקסיס, עם היצירה המוזיקלית הזו. שלנו צה מגיעים לבקר פעם בארבע שנים פרצופים מתחלפים רק אני על הפנים על היוסטור זה מה שאמרו וואו. במקום שבו אני גדלתי על המוצר הזה מה זה? וואו, אני יודעת שאני לא רואה את הקליפ אבל מה זה החרוזים האלה? נשמע לי כמו משהו שלא מתאים לאורלי לוי אתה יודע, לפעמים בקמפיין כזה כשאתה מוקף יועצים אתה עושה דברים שהם, אתה יודע, מובילים אותך, אני לא יודע, אולי לאורלי לוי אין אוזן מוזיקלית. ליד זה היצירה של בני גנץ,
אני ואתה חלוקים עליה, אבל היא נשמעת כמו משהו שאפשר ללכת איתו לאורוויזיון. עכשיו, רגע, נגיד שהחרוזים היו מעולים ושהלחן היה נפלא. אתה יודע, בתקופה שאנחנו נמצאים, במקומות שאנחנו מנסים לשכנע בהם, במיוחד בסושיאל, ואנחנו יודעים שהרבה מאוד אנשים שומעים בכלל בלי סאונד, זה אפקטיבי? כמה אנשים אומרים, בוא נה, אני אשמע את זה שוב ושוב ושוב, ואבין מה הפוליטיקאית הזו רוצה ממני. זה קצת מוצר של פעם. זה קצת מוצר של פעם, למרות שאורלי לוי היא מוצר חדש, שהולך לבחירות, היא כמו מותג ג'ינגל, זה חלק מהדברים שאתה עושה, כדי, אתה יודע, זה דרך נעימה להעביר מסרים, להציג אותה, אתה יודע, היא נראית טוב, זה, אני מבין, עוד פעם, אני שוב חוזר לזה, אני מבין למה אמרו לה, בואי נעשה קליפ. קצת המוזיקליות של הדבר הזה, זה משהו שמזכיר לי קצת את התשדירים של ה-90s, כן, יש שם ראפ כזה וזה, אבל קצת נראה לי שיר עוצמתי מדי, היום אתה לא, זה נכון לפעם, היום כשכולנו רואים 1,000 סרטונים ביום, גם הציבור מזהה ישר מה הוא מוגזם מדי, מה הלכו too much. טוב, אני רוצה עכשיו להקשות עליך, ותן לי, כשאתה ככה סוקר את מערכת הבחירות, פחות מחודשיים למהלך עצמו, מישהו שאתה אומר, וואלה, קולגות, לא קולגות, בעיניי הם עושים עבודה טובה. אני חושב שאי אפשר להתעלם, בני גנץ... אתה יודע, אומרים עליו, כשרוצים להכפיש אותו, אומרים הוא בובה של פרסומאים, אבל את בני גנץ מקיפים פרסומאים מצוינים. מהרגע הראשון הוא פשוט זכה לעטיפה ש... אתה יודע, שפה חכמה, צבע, לוגו, מסרים קצרים, למה שהם רוצים לשדר, אבל הכל עטוב שם. גם השיר הזה שירדו עליו לא מעט, בסוף זה שיר שמדברים עליו, וכשמדברים עליך זה טוב. מבחינת פרסום, בני גנץ לא אמר הרבה, אתה לא יודע בדיוק מה המוצר, אבל איכשהו אתה רוצה לקנות אותו, אתה רוצה להושיט את היד, כמובן אתה צריך להחזיק בדעות מסוימות, כן? גם בנימין נתניהו, אני שמעתי את השיחה שלך הקודמת, וחבל שלא הייתי חלק ממנה, אני חושב שגם הקמפיין של בנימין נתניהו הוא קמפיין מצוין, קמפיין אגרסיבי מאוד, ביבי, בניגוד לפרשן שדיבר מקודם, אני חושב שביבי עושה עבודה מצוינת, הוא רוצה את בני גנץ מולו, הוא רוצה שמאל מול ימין, בעוד בני גנץ אומר אין יותר ימין ושמאל, ביבי צריך את הדרבי, את הדוקרב, הוא צריך מישהו מולו, ואז הוא יגיד לכל הציבור שנורא נורא פוחד ממה ששמאל יכול לעשות פה, יש לכם שתי ברירות, אין לכם 10 ברירות, תצביעו לכל מיני מפלגות מרכז או ימין מרכז או שמאל מרכז, יש דרבי. נועם פתחי, היה כיף גדול ותודה רבה על הדברים ועל המומחיות, שוב תודה. מי שבניגוד לסמוטריץ' או בניגוד לפייגלין כבר לא יזכה ללגיטימציה מחודשת, הוא המנוח, הרב משה לוינגר, נזכר בקמפיין שלו מלפני 27 שנים. אנחנו לא מפחדים להסתובב בחברון, מפני שהערבים יודעים שאנחנו לא מבטרים להם. מיד כשקורה אירוע ביטחוני, אנחנו מגיבים כראוי. אנחנו לא מבטרים. יד תקיפה, ולפעמים גירוש עשרות, גירוש מאות, לא תיתכן הפקרות בבית שלנו בארץ ישראל. היום, אזרחים וגם חיילים, הנמצאים במצב של סכנת חיים, מפחדים לפתוח באש, מימת הפרקליטות, מימת המשפטים ומימת המאסרים. כשאני אהיה בכנסת בעזרת השם, המצב ישתנה. העם בכל רחבי ארץ ישראל במסעות שנסענו בשבועות האחרונים, כולם אמרו לנו, אתם ישנו את המצב, לכם אנחנו מאמינים. קראו לי אישית, לוינגר, לך אנחנו מאמינים. ואתם חשבתם ששרן השכל הייתה הראשונה שבסרטון ויראלי ירתה במטווח ופגעה ב... במה היא פגעה בעצם, שרן השכל? עד כאן, בריף 2019, כל המניפולציות, כל הקמפיינים, כל הספינים, אנחנו נהיה פה גם בשבוע הבא. תודה לכם.